היי ציפילה, היי מורתי ליאתי. מזה הרבה שנים ליוגה ויוגה תרפיה. אנחנו ככה בימים מורכבים, אנחנו מחייכות אל המסך ובתוכנו מתחוללת לא מעט סערה. ועלה בדעתי שנקיים בינינו איזושהי שיחה על הסערה הפנימית שיוצאת בכל מיני דרכים מוזרות. מה דעתך? מה את אני אומרת? כאן, אנחנו כאן ביחד, אנחנו נכון. כאן ביחד, אז ונתחיל בזה, כן, נקיים את השיחה באופן כן, אורגני וספונטני, אורגני כן. לגמרי. אני חושבת שחשוב לזכור שאנחנו אורגניזם, ואורגניזם פירושו פעימה של חיים. אז בואי רגע אפילו נחווה את זה באיזושהי סימולציה של אוויר שנכנס ואוויר שיוצא. האוויר שנכנס, נכנס כי השרעפת מתכווצת. זו פעולה שנקראת סימפתטית, ערות, דריכות. ואז האוויר שיוצא, זו פעולה שנקראת פרסימפתטית, הרפיית מאמץ. אז עוד כמה נשימות עם מודעות לחוויית הפעימה. לחוויית הפעימה הזו, כשהיא במנעד הבטוח, השקט, הבריא שלה, נקרא באנגלית flow, זרימה. מי שראה את הסרט מורתי התמנונית, איך היא שם בפלואו, כשהמרחב בטוח. ואפילו גיבור הסרט, הצלם, היה מרחב כזה בטוח, שיכלה לנוח עליו ולשזור את פעימת הפלואו שלה עם הפלואו שלו. הכיר לי את זה שאני יכולה באמת להיות איתך בנשימה, פשוט לעצום עיניים, פשוט להיות, את באמת מהווה עבורי מרחב בטוח, ואולי בימים האלה אנחנו שתינו מקוות עבור כל אחד ואחת למצוא מרחב בטוח, לשהות בו, ולדעת שלפעמים הגוף שלנו כאורגניזם, כמו שאמרת, מאותת איתותים אפילו מוזרים קצת, ויש לזה, אולי באופן טבעי אנחנו מתנגדים לזה, אם עולות דמעות, אז אולי אמרו לנו לא לבכות, ואם יש לנו צמרמורת. ליאתי, אני רוצה לעצור אותך לרגע, כי את הולכת לכיוון מאוד חשוב, מהמם. ולהשתהות רגע על משהו שבעיניי הוא מאוד חשוב שאמרת, ואני רוצה קצת להרחיב אותו ולהנכיח אותו. וזה שדיברת על הביחד שבינינו ברגע זה. מהמם. היכולת למצוא מרחב בטוח, שבתוכו, אם אנחנו לא מבוסתים, מישהו מכיל את חוסר הוויסות שלנו, ומאפשר לנו לאט ובהדרגה לחזור לוויסות, היא יכולת מאוד חשובה להיותנו יונקים. היונקים תומכים אחד בשני בחבורה, וליכולת הזאת יש אפילו שם, ויסות הדדי, הדדי. co-regulation. כשהתינוק בוכה, אם האמא מצליחה להרגיע את עצמה, התינוק מצליח להירקע בזרועותיה. ובתקופה הזו, בגלל שאנחנו בקשר עם היוגה, הנשימה,
אנחנו כל הזמן מטפחים את יכולות הוויסות האישי, ה-self-regulation, כדי לאפשר לאנשים שבאים אלינו או שאנחנו פוגשים, להיות בתהליכים של co-regulation. אולי נגמור את נזכיר, המשפט רגע, לאתי, נגמור את כן, המשפט, כי אני רוצה ברור. להוסיף עוד משהו אחד. ואם קראנו לרגיעה הספונטנית של החיים כשהכול בסדר, flow, ליכולת של הוויסות ההדדית, נקרא friend. Mm, ככה friend. הוספת את ה-F. את ה-F, אנחנו ננכיח מדהים. את ששת ה-F'ים. אז הפרנד של הוויסות ההדדי. וסטיבן פורג'ס, שחקר את עצב הווגוס, וגילה את השכבות השונות שלו, וקרא לזה פוליווגוס, וגוס פוליפוני, רב שכבתי, מדבר על הפרנד, על היכולת של הפנים שלנו, לקלוט את הפנים של האחר, את צליל הקול שלו, את ארשת הפנים, את המבט, עצב הווגוס שמעצבב את הפנים, משדר עכשיו למוח שאנחנו מרחב בטוח אחת לשנייה. אז היה לנו את הפלו ואת הפרנד, כשהכל בסדר. ואז התחלת להגיד עוד משהו, כשמשהו משתבש ולא בסדר. כן, אבל רגע, בא לי להניח את זה רגע בצד ואולי לחזור לזה. אני דווקא כן זורמת איתך עם העמקה הקטנה הזאת בפרנד, ואני חושבת שאולי יכול להיות מעניין אם נציין כמה דרכים להיות בפרנד, אה, כדי באמת לתת ערך לשיחה הזאת בינינו. אז שיחה כזו בזום עם חברה או עם מכר היא דרך אחת. אז יצא לי נגיד לעשות עם שתי חברות טובות שלי, כי אנחנו לא יכולות להיפגש, שיחה כזו, והנה את ואני עושות, ואפילו לא הייתי מודעת לזה שבסך הכל אני עושה פרנד, אז עשינו פרנד. דרך נוספת היא במפגשים פנים אל פנים, עם אנשים שאנחנו חיים איתם בבית. הדבר הראשון שנעשה איתם אולי זה נדבר איתם, או ונתחבק איתם, ניגע בהם ונאפשר להם לגעת בנו. ומי שלא נמצא בבית במקום שהוא יכול לקבל חיבוק או לתת חיבוק, שככה מנכיח את הגוף ואת גבולות הגוף ואת הביחדנס, אז לעשות את זה, כן לעשות את זה לבד, אוקיי? כן, ממש לעשות את זה לבד, להיות גם פרנד עם עצמנו. אבל אם אנחנו חוזרות לאפשרות, ל-co-regulation שאת מדברת עליו, לביסות ההדדי, אז חיבוק, מבט בעיניים, אפילו מגע של הידיים. אני חושבת שהמחקרים מדברים על חיבוק באורך של x 45 שניות, שממש משנה מצב תודעה. אז אמרנו זום או שיחה או מין כזה, פרנד מהסוג הזה של מפגש, פרנד מהסוג של חיבוק, מגע, שיחה, על מה עוד נוסיף, באיזה עוד אני אופן אנחנו חושבת, יכולים להיות אני, פרנד. אני חושבת שכדאי להדגיש ברגע הזה, שהקשב פנימה יאפשר לנו לחוש בתחושת הבטן, האם המרחב הזה הוא עכשיו פרנדלי, או שהוא שואב ממני אנרגיה? האם מציפים אותי, או מזינים אותי? כן, ואם זקוקים לי, איך אני מבסטת את עצמי כדי להיות באופן אותנטי עם האחר, ולא בהעמדת פנים, כי אז זה לא פרנד, אלא
התגייסות, זה לא שזה רע או טוב, אלא היכולת שלנו, וזה העוצמה של היוגה, שהיא כל הזמן מזמינה אותנו למבט פנימה, תוך כדי מבט החוצה. והיכולת שלנו לווסת את עצמנו, גם להשתתף בבכי ולבכות ביחד זה פרנד. גם לצעוק ביחד בזעם זה פרנד. זאת אומרת, הפרנד הוא לא משהו ממודר לנחמדות, אלא היכולת להיות ביחד באימה, בבכי, בזעם, בתקווה, בתנועה שמזמינה את הנשימה להיפתח, לווסת, להכיל, להתמלא ולשחרר בכל רגע מחדש. עצם ההדהוד, עצם כן, הביחד, הדבר כן, הזה. כן, אוקיי. כן, כן. שאם אנחנו עוסקות במרחבי טיפול או ליווי אנשים במשבר או בקושי, היכולת שלנו לווסת את עצמנו היא חלק מיצירת המרחב המשותף. ואז ה-co-regulation, הוויסות ההדדי, עוזר גם לנו. זה לא אני היוגית החזקה המבוסתת, לא, זה באמת מערכת כזו. מערכת שמזינה תנועה לעבר ריפוי. תנועה לעבר ריפוי. כמה שאני אוהבת את האמירה הזאת שלך. היא מאפשרת להיות בדרך, היא כן, מאפשרת להיות בדיוק איפה שנמצאים, כן, להתחיל מכל נקודה, אין נקודה אחת. כן. נראה לי שאנחנו באיזה רגע כזה שזה בסדר יהיה לסיים את השיחה אני הזו, חושבת, ספציפית, כן. ולהודות אני למי גם שבחר חושבת להקשיב כמוך, לנו. אנחנו ממש מסונכרנות ב-co-regulation, וכן אני רוצה להוסיף עוד משפט אחד שבגללו בעצם ביקשתי את השיחה, מהמם. שבין הפרנד לפלואו יש מרחבים כשהדברים יוצאים מאיזון, הפייט, הפלייט, הפריז והפיינט. ואנחנו נקיים שיחה גם על המרחבים האלה כדי לתקף אותם ולתקף כל מיני דברים שביקשת לתקף, ונסיים בחזרה אל הפרנד. כמה טוב שיש עם מי לדבר, לשתף, ואל הפלואו, שהוא לא דבר מכני, אלא הוא דבר דינמי. כי תוך כדי נשימה, גם הבטן וגם המחשבות מייצרים עוד תנועות, שאנחנו מצד אחד לא מתכחשים אליהם, ומצד שני מחזירים את עצמנו לנשימה, כדי להתנהל בתוך המציאות. עוד משהו ליאתי שאת רוצה להגיד? סיום מאוד מדויק. מכיר תודה. תודה על הידע שכל המורים מביאים לנו, הידע העתיק של היוגה, הידע של חקר המוח המודרני, הידע של כל המרחבים. תודה למרחבי הלמידה והתנועה לעבר הכלה, ויסות וריפוי. מי ייתן ונתרום את חלקנו בתוך המארג הזה שכולנו שזורים בו, ונהיה חלק מהתנועה לעבר שלום וריפוי. אמן. אמן. תודה ליאתי שיזמת את השיחה הזו. תודה, עשיתי לה. אוהבת אותך מאוד. מקווה תודה, שאת כבר אני יותר. יודעת את זה. כן. ביי אהובה. ביי.